מה זה מותג אישי? מה זה? קודם כל בהגדרה. בהגדרה זה הבן אדם שעומד מאחורי העסק, הבן אדם שהוא הפרונט, החזות של העסק, ברוב המקרים וב-99% מהמקרים זה בעל העסק, ובדרך כלל בעידן של היום, האנשים הם אלה שבעצם אנחנו הולכים אחריהם, קונים מהם, הרבה אנשים הרבה פעמים קונים מבן אדם שהוא מותג, והם לא באמת מקבלים את הבן אדם הזה, אבל הם רכשו מהמותג. אז מותג אישי זה דבר מאוד מאוד חשוב, מאוד משמעותי, ובעידן של היום הוא כמעט חזות הכל כשאנחנו מנהלים עסק, מקימים עסק ורוצים להיות בפרונט, או לפחות להגיע לקהל הרחב. תשובה מעולה, אבל למה? כאילו, למה זה חשוב? אז אני אקנה ממישהו שאני לא מכיר, שלא שמעתי עליו. אולי המוצר טוב. שאלה נהדרת, ואני חושבת שהתשובה בגוף השאלה. אנשים אוהבים לקנות או מבן אדם שהם מכירים באופן אישי ומעריכים וסומכים עליו, או ממותג, או ממישהו ששמו הולך לפניו. זאת אומרת, בסוף השם שלנו הוא זה שקובע, א', איך אנחנו נרגיש כלפי העסק של עצמנו, וב', איך אנשים יכירו בנו וירצו לקנות מאיתנו. אני יכולה להגיד לך שכשאני עובדת עם בעלי עסקים חדשים שרק מקימים עסק, והם עוד לא רואים את העסק קורם עור וגידים מול העיניים, ואני עובדת איתם על מה המוצר, ומחירון, ואיזשהו פרוספקט יפה שמציג את הדברים ללקוחות כשיגיעו בשלב הבא וכולי, ופתאום בעל העסק רואה מול העיניים איך נראה העסק שלו, מה הוא מכיל, מה הוא מוכר, מה התוצאה שהוא נותן, ואז הוא מתחבר לעסק באופן הרבה יותר מוחשי, והרבה פעמים הדברים הטכניים, הפרקטיים האלה, הופכים את החיבור ואת הבן אדם עצמו לעסק בצורה מאוד משמעותית, מעלים את הביטחון, ומשם הרבה יותר קל לעשות את הפתיחה הרשמית, את ההשקה ולפתוח את העסק עצמו. אז אני חושבת שגם מי שלא מבין שהוא העסק, כל בעל עסק הוא העסק. אוקיי? כל מי שמקים איזושהי חברה, מקים איזשהו עסק, מקים אפילו עסק עצמאי, ולא נעים לו להיות חשוף כלפי חוץ, בסוף, גם אם הוא לא יהיה חשוף, גם אם הוא לא יהיה מפורסם, הוא העסק, הוא מתווה את הדרך, והוא הסיבה לקנות ממנו. ואנשים ברוב המקרים מבינים את זה מאוד מהר, ויש כאלה שעוד קצת מתביישים בהתחלה, קצת לא מבינים למה צריך, לא אוהבים את החשיפה, לא צריך להיחשף דרך אגב, אני חושבת שצריך לעשות משהו שאתה לא נהנה או נוח לך איתו. אבל בסוף יש סיבה שאתה הקמת את העסק, יש סיבה שאתה נמצא מאחורי התהליכים של מה שקונים בעסק, והמיתוג האישי שלך והחיבור שלך האמיתי לעסק, הוא הכרחי להצלחה של העסק ולהצלחה האישית שלך ולהרגשה הטובה שיש לך אחרי שאתה פותח עסק ואתה רואה בהצלחה שלו.